משנה א', דיני ממונות בשלושה, זה בורר לו אחד וזה בורר לו אחד, ושניהן בוררים להן עוד אחד. דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, שני הדיינים בוררים להן עוד אחד, זה פוסל דיינו של זה וזה פוסל דיינו של זה. דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, אמתי? בזמן שמביא עליהן ראיה שהן קרובין או פסולין. אבל אם היו קשרים או מומחין, אינו יכול לפוסלן, זה פוסל עדיו של זה וזה פוסל עדיו של זה. דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, אמתי? בזמן שהוא מביא עליהם ראיה שהם קרובים או פסולים, אבל אם היו קשרים אינו יכול לפוסלן. ביור משנה א', דיני ממונות בשלושה. בשלושה דיינים, ויכולים בעלי הדין לברור להם דיינים. דיינו זה בורר לו אחד, התובע בורר לו דיין אחד, וזה בורר לו אחד, והנתבע בורר לו דיין אחד. ושניהן, שני בעלי הדין כאחד, בוררים להן עוד אחד את הדיין השלישי. דברי רבי מאיר הסובר, שהדיין השלישי צריך להיות נבחר בהסכמת שני בעלי הדין. וחכמים אומרים, לגבי הדיין השלישי, אין צורך בדעת בעלי הדין. אלא שני הדיינים שנבחרו על ידי בעלי הדין, בוררים להן עוד אחד. את הדיין השלישי. בגמרא מבואר שאף רבי מאיר סובר ששני הדיינים בוררים להם את השלישי, אלא שצריכים הם לקבל גם את הסכמת בעלי הדין, והלכה כחכמים. זה פוסל דיינו של זה, וזה פוסל דיינו של זה. כל אחד מבעלי הדין רשאי לומר שאינו רוצה להתדיין בפני הדיין שבירר חברו. דברי רבי מאיר. בגמרא מבואר שמדובר כאן בדיין שאינו מומחה, דהיינו שאינו יודע דין תורה, אלא שהורגל לדון, ורכש לו ניסיון בדיני ממונות, וסובר רבי מאיר שואל ואינו מומחה יכולים לפוסלו. וחכמים אומרים, כיוון שרבים המחו עליהם, אין בעל הדין נאמן לפוסלו. שכן אמתי יכול בעל הדין לפסול דיינים? בזמן שהוא מביא עליהן ראיה שהן קרובין או פסולין? מחמת עבירה. אבל אם היו קשרים או מומחין, בגמרא מבואר אם היו קשרים, כלומר שאינם קרובים ולא פסולים, הרי הם כמומחים, וכגון זה אינו יכול לפוסלן. ואומנם אף רבי מאיר סובר שאם היו מומחים אינו יכול לפוסלן. זה פוסל עדיו של זה וזה פוסל עדיו של זה. כל אחד מבעלי הדין בצירוף עד נוסף יכולים לפסול את העדים של בעל הדין שכנגדו. דברי רבי מאיר. בגמרא מבואר כגון שאמר בעל דין שיש לו שתי קטי עדים, וסובר רבי מאיר שכשהביא קט אחת יכול בעל הדין שכנגדו בצירוף אדם אחר לפסול את העדים הללו, ואין זה נקרא נוגע בעדותו שהרי יש לחברו קט אחרת. וחכמים אומרים, אין בעל הדין שכנגדו יכול לפוסלם, שאף על פי שחברו אמר תחילה שיש לו שתי קטי עדים, יכול הוא לחזור ולומר שאין לו אלא אלו, ונמצא זה שבא לפוסלם, הרי הוא נוגע בדבר. ומתי יכול בעל דין לפסול את העדים של חברו? בזמן שהוא מביא עליהם ראיה שהן קרובים או פסולים. אבל אם היו קשרים שאינם קרובים ולא פסולים, אינו יכול לפוסלן, אף בצירוף אדם מן השוק, שכן נוגע הוא בעדותו, ואין לפסול אותם על פיו. משנה ב', אמרו לו, נאמן עליי אבא, נאמן עליי אביך, נאמנין עליי שלושה רועי בקר. רבי מאיר אומר, יכול לחזור בו. וחכמים אומרים, אינו יכול לחזור בו. היה חייב לחברו שבועה, ואומר לו, דור לי בחיי, בחיי ראשך. רבי מאיר אומר, יכול לחזור בו, וחכמים אומרים, אינו יכול לחזור בו. ביאור משנה ב', אמר לו בעל דין לחברו, נאמן עליי אבא,
או נאמן עליי אביך, כלומר מקבל אני עליי את אבי או את אביך, שידון בינינו או שיהיה עד בדיננו, אף על פי שהוא קרוב ופסול לדון או להעיד. או שאמר נאמנין עליי שלושה רועי בקר, להיות בית דין שלנו, אף על פי שאינם בקיאים בדינים, שאינם באים בישוב, ולא ראו ולא שמעו עסקי דין בין אדם לחברו. רבי מאיר אומר יכול לחזור בו, אפילו לאחר גמר דין יכול הוא לחזור בו, ולומר שאינו רוצה אלא בדיינים או בעדים כשרים. וחכמים אומרים אינו יכול לחזור בו לאחר גמר הדין, אינו יכול לחזור בו ביחס לדיין, ולאחר שמיעת העדות אינו יכול לחזור בו ביחס לעד. היה חייב לחברו שבועה, כגון שחברו טבע ממנו ממון ובית הדין חייבו להישבע ולא לשלם, או שהוא טבע מחברו כגון שהוא שכיר או נגזל וחייבו בית הדין להישבע וליטול, ואומר לו חברו דור לי בחיי ראשך, נדור לי, היינו ישבע לי בחיי ראשך, ואני מקבל את שבועתך זו במקום השבועה שאתה חייב להישבע בפני בית הדין. ואוותר לך על תביעתי, או כשהיה צריך להישבע וליטול, ואמר לו חברו, ישבע לי בחיי ראשך, ואשלם לך כפי תביעתך, ונשבע לו. רבי מאיר אומר יכול לחזור בו ולדרוש שישבע השבועה שחייבו בית הדין. וחכמים אומרים אינו יכול לחזור בו מאחר שנשבע לו כפי דרישתו והלכה כחכמים. משנה ג' ואלו הן הפסולין, המשחק בקוביה והמלווה בריבית ומפריחי יונים וסוחרי שביעית. אמר רבי שמעון בתחילה היו קוראים אותן אוספי שביעית, משרבו האנסים חזרו לקרותן סוחרי שביעית. אמר רבי יהודה אמתי, בזמן שאין להן אומנות אלא היא, אבל יש להן אומנות שלא היא, כשרין. ביאור משנה ג' ואלו הן הפסולין לדון ולעיד. המשחק בקוביה במשחק של קוביות, עצמות או חלוקי אבנים, כאין משחק הקלפים שבימינו כדי לזכות בכספים, כפי תנאי המשחק. בגמרא מבואר הטעם, לפי שאינו עוסק ביישובו של עולם, כלומר שאינו עוסק בדברים המביאים תועלת ליישוב העולם, כגון תורה ומלאכה וכדומה, ויש מבארים שאינו מכיר בתורכם וצרותיהם של בני אדם, ואינו חס על חברו להפסיד ממונו, וכן אינו בוש לומר שקר, שכן רגיל הוא במשחקו להשתמש בדרכי הונאה, ואינו מתגנה לבריות על ידי כך. והמלווה בריבית, ואפילו בריבית מדרבנן, ולא רק המלווה אלא אף הלווה פסול, שכן איסור ריבית חל בין על המלווה ובין על הלווה. ומפריחי יונים, שני פירושים מובאים בגמרא. א', מין משחק שמעיפים יונים לשם תחרות, מי שיונתו קדמה ליונת חברו הרי הוא זוכה בסכום הכסף שהתערבו עליו. לפי פירוש זה, הרי זה כמו משחק בקוביה. ב', מפריחי יונים שמושכים את היונים על ידי צפצופיהם לבוא אליהם, ויש בזה משום גזל מדרבנן. וסוחרי שביעית שעושים סחורה בפירות שגדלו בשנת השמיטה, והתורה אמרה והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה ולא לסחורה. ואף על פי שזה איסור מן התורה, מכל מקום מונע משנה סוחרי שביעית בין הפסולים מדרבנן, שכן מדובר בשביעית בזמן הזה ואין כאן איסור מן התורה. ויש מבארים לפי שאינם יודעים שיש בזה איסור מן התורה, מאחר שחוזרים וקונים להם צורכי אוכל מדמי פירות השביעית. ברם יש מפרשים שלא מדובר כאן באנשים שיודעים עליהם בוודאות שסוחרים בפירות שביעית, אלא באנשים שכל השנים היו הולכים בטל, וכיוון שהגיעה שנת השמיטה התחילו לסחור בפירות, שחזקתם שעושים סחורה בפירות שביעית. ורמז לפירוש זה, שקוראים במשנתנו סוחרי שביעית ולא סוחרי פירות שביעית. אמר רבי שמעון, בתחילה היו קוראים אותן אוספי שביעית, כלומר בראשונה היו אומרים שאף האוספים פירות שביעית לעצמם לאכול, הרי הם פסולים לדון ולהעיד כמו סוחרי שביעית. ומבואר אותם בגמרא, מפני שהעניים היו אוספים
ומביאים את הפירות לאנשים שהיו ממציאים להם מעות. בעיה זה כי אין סחורה, משרבו האנסים, לאחר חורבן כאשר המלכות הטילה מיסים על פירות הקרקע ורבו האנסים, דהיינו גובי המיסים, שהיו אונסים את העם להביא פירות למלך אב בשנת השביעית, התירו החכמים לאסוף הפירות בשביעית כדי לפרוע מהם את המיסים, ולכן חזרו לקרותן את הפסולים סוחרי שביעית, כלומר שאין פסולים אלא סוחרים בפירות שביעית, אבל אוספים פירות שביעית לעצמם כשרים. אמר רבי יהודה, הם מתי פסולים? המשחקים בקובייה ומפריחי יונים וסוחרי שביעית, בזמן שאין להם אומנות אלא היא התעסקות זו בלבד, אבל יש להם אומנות שלא היא שמלבד התעסקות זו, הרי הם עוסקים במלאכה ובמסחר, כשרין הם לדון ולהעיד. בגמרא מבואר שרבי יהודה אינו בא לחלוק על תנא קמא, אלא בא לפרש את דבריו וכן ההלכה. ואלו הן משנה ד', ואלו הן הקרובין, אביו ואחיו ואחי אביו ואחי אמו, ובעל אחותו, ובעל אחות אביו, ובעל אחות אמו, ובעל אמו, וחמיו וגיסו, הן וביניהן וחתניהן וחורגו לבדו. אמר רבי יוסי, זו משנת רבי עקיבא, אבל משנה ראשונה, דודו ובן דודו, וכל הראוי ליורשו, וכל הקרוב לו באותה שעה. היה קרוב ונתרחק, הרי זה כשר. רבי יהודה אומר, אפילו מתה ביתו, ויש לו בנים ממנה, הרי זה קרוב. ביאור משנה ד', ואלו הן הקרובין הפסולים לדון ולהעיד. אביו בנוסח המשנה, שבגמרא אין גורסים אביו, ויש מבארים אתם, לפי שאבות ובנים כתובים בפירוט בתורה, לא יומתו אבות על בנים. ואחיו ואחי אביו ואחי אמו ובעל אחותו, שכן בעל כאשתו, והרום מצד אשתו ראשון בראשון, ובעל אחות אביו ובעל אחות אמו, ראשון בשני מצד אשתו. ובעל אמו שאינו אביו, וחמיו אבי אשתו, וגיסו בעל אחות אשתו. הן ובניהן וחתניהן, כל המנויים לאלה הם גם הם וגם בניהם וגם חתניהם פסולים הם משום קרבת משפחה, וחורגו לבדו, בן אשתו מבעל אחר, הוא לבדו פסול משום קרבה, אבל בנו וחתנו כשרים של אותו בן חורג. ברם אשת חורגו דינה כחורגו, שכן אישה כבעלה, אבל אשתו של חורגו זה כמו בעלה, שגם הוא פסול לעדות, כי אישה היא כמו בעלה. אמר רבי יוסי, זו משנת רבי עקיבא, כך שנה רבי עקיבא במשנתנו, אבל משנה ראשונה שנשנתה קודם רבי עקיבא לימדו שאלו הם הקרובים, דודו ובן דודו וכל הראוי ליורשו. המשנה נקטה לשון הכתוב, או דודו או בן דודו יגאלנו, כמו שכתוב בויקרא כ"ה ממתת, ומפרש רש"י, דהיינו קרובי האב, שכן מבארים דודו זה אחי אביו, בן דודו זה בן אחי אביו. אבל קרובי האם, כגון אחי אמו, כשר לו, שראינו ראוי ליורשו, אבל הוא פסול לאחי אמו, שהרי ראוי ליורשו. ויש מפרשים שהמשנה הראשונה באה ללמדנו, שבין קרובי האב ובין קרובי האם, כל שיש להם שייכות בנחלה, או שנוחלין ומנחילין כגון אחיו ואחי אביו, או שמנחילין ולא נוחלין כגון אחי אמו וכן חמיו, או שנוחלין ולא מנחילין כגון בעל אחותו או בעל אחות אביו, כל אלה פסולים הם. ואין המשנה הראשונה חולקת על משנת רבי עקיבא, אלא בבעל אחות אמו ובעל אמו וגיסו, שהועיל ואין להם שייכות בנחלה כלל, הרי הם כשרים. ברם הרמב״ם פירושו כותב, כל הראוי ליורשו אינו מדברי משנה ראשונה, אבל הוא תשלום משנת רבי עקיבא.
מכל מקום אין הלכה כמשנה ראשונה, וכל הקרוב לו באותה שעה זה המשך משנת רבי עקיבא, לפי כל המפרשים, והיא באה ללמדנו שכל שהוא קרוב לו באותה שעה שראה את העדות, או בשעה שהוא בא להעיד, הרי הוא פסול. היה קרוב ונתרחק, כגון חתנו שמתה אשתו, דהיינו ביתו, קודם שראה את העדות. הרי זה כשר, שכן בשעה שראה את העדות, לא היה קרובו עוד. רבי יהודה אומר, אפילו מתה ביתו, אשת חתנו, ויש לו בנים ממנה. אבל יש לחתנו בנים מביתו. הרי זה קרוב, והוא וחתנו פסולים זה לזה. ואין הלכה כרבי יהודה, אלא שמכל מקום אם רואה דיין שהוא מחזר בעדות זאת לתועלת בני ביתו, יחמיץ את הדין. משנה ה', האוהב והשונא. אוהב זה שושבינו, שונא כל שלא דיבר עמו שלושה ימים באיבה. אמרו לו, לא נחשדו ישראל על כך. ביאור משנה ה', האוהב והשונא פסולים לדון ולהעיד. אוהב זה שושבינו, שהביא לו דורון לחופתו ואכל בשתה עמו, והרי הוא פסול לו כל ימי החופה. שונא כל שלא דיבר עמו שלושה ימים באיבה, שנמנע מלדבר עמו שלושה ימים מחמת שנאה. אמרו לו חכמים לרבי יהודה, לא נחשדו ישראל על כך שיעידו שקר מחמת אהבה או שנאה. ברם לא נחלקו חכמים על רבי יהודה אלא בניין עדות, שלדעתם אוהב ושונא כשרים להעיד, אבל מודים הם שפסולים לדון, לפי שאין אדם רואה זכות לאויבו ולא חובה לאוהבו, ולא עוד אלא אפילו שני תלמידי חכמים ששונאים זה את זה, אסור להם לשב בדין כאחד, שדבר זה גורם ליציאת משפט מעוקל, שמפני השנאה שביניהם דעת כל אחד נוטה לסתור דברי חברו. כיצד בודקים את העדים? היו מכניסים אותן ומאיימים עליהם ומוציאים את כל האדם לחוץ ומשיירים את הגדול שבהן ואומרים לו אמור, איך אתה יודע שזה חייב לזה? אם אמר, הוא אמר לי שאני חייב לו, אם פלוני אמר לי שהוא חייב לו, לא אמר כלום, עד שאמר בפנינו הודה לו שהוא חייב לו 200 זוז, ואחר כך מכניסים את השני ובודקים אותו. אם נמצאו דברי מכוונים, נושאים ונותנים בדבר. שניים אומרים זכאי, ואחד אומר חייב, זכאי. שניים אומרים חייב, ואחד אומר זכאי, חייב. אחד אומר זכאי, ואחד אומר חייב, אפילו שניים מזכין, או שניים מחייבין, ואחד אומר איני יודע, יוסיפו הדיינים. ביאור משנה ו', כיצד בודקים את העדים בדיני ממונות, ואף על פי שתקנת חכמים היא שלא תהה דרישה וחקירה בדיני ממונות, מכל מקום היו בודקים את העדים כדי לכוון עדותם. וכיצד היו וכיצד? היו מכניסים אותן את העדים לבית הדין, ומאיימים עליהם, מטילים עליהם אימה על ידי דברי כיבושים, שאומרים להם כמה חמור עוונו של המעיד עדות שקר, שגורמו לפורענויות קשות בעולם, ומלבד העונש הקשה הצפוי לעד שקר, הרי הוא מבוזה אף בעיני האדם שהוא מעיד בשבילו, ונמצא שהוא רע לשמיים ורע לבריות וכיוצא בדברים אלה, ומוציאים את כל האדם לחוץ, נוסח אחר ומוציאים אותו לחוץ, כלומר שאחרי דברי האיום מוציאים את העדים מבית הדין, ומשיירים את הגדול שבהן, ומשאירים אצל הדיינים עד אחד שהוא החשוב שבהם, שכן חוקרים את העדים זה שלא בפני זה, כדי שלא ילמד אחד מחברו לשקר. ואומר לו אמור, איך אתה יודע שזה חייב לזה? אם אמר העד, הוא אמר לי שאני חייב לו, כלומר הנתבע עצמו אמר לי שהוא חייב לו, או שאמר איש פלוני שהוא נאמן עליי, אמר לי שהוא חייב לו, וכן כל כיוצא בזה לא אמר כלום. אין בעדותו ממש, שאפילו שמע מהנתבע שהוא חייב לזה, אין זו ראיה. שכן רגיל אדם לומר שהוא חייב לפלוני כדי שלא יחזיקו עשיר.
וכן אם שמע מאדם אחר שזה חייב לזה, הרי זה עד מפי עד ואין עדותו מועילה, עד שיאמר בפנינו הודה לו, הנתבע לתובע, שהוא חייב לו 200 זוז, כלומר שנתכוון שנהיה עדים בדבר, וכל שכן אם אמר בפנינו, הלווה לו 200 זוז, ואז עדותו מתקבלת. ואחר כך מכניסים את השני, את העד השני, ובודקים אותו כדרך שבדקו את הראשון. אם נמצאו דבריהם מכוונים, שאין סתירה בין שניהם, הדיינים נושאים ונותנים בדבר על יסוד העדות שקיבלו, וגומרים את הדין ברוב דעות. שניים אומרים זכאי, ואחד אומר חייב זכאי, הרי הנתבע זכאי. שניים אומרים חייב, ואחד אומר זכאי חייב, הרי הנתבע חייב. אחד אומר זכאי, ואחד אומר חייב. והשלישי אומר איני יודע, ואפילו שניים מזכין או שניים מחייבים את הנתבע, ואחד אומר איני יודע, אף על פי שאילו היה חולק עליהם, היה בטל במיעוטו כנגד השניים. כשאמר איני יודע, הרי הוא כאילו אינו יושב בדין, ונמצא הדין בשני דיינים, והרי צריכים שלושה, לפיכך יוסיפו הדיינים, מוסיפים שני דיינים, ושוב נושאים ונותנים בדבר. משנה זין, גמרו את הדבר, היו מכניסים אותן, הגדול שבדיינים אומר איש פלוני אתה זכאי, איש פלוני אתה חייב, ומניין לכשיצא אחד מן הדיינים לא יאמר אני מזכה וחבריי מחייבים, אבל מה אעשה שחבריי רבו עליי, על זה נאמר לא תלך רכיל בעמך, ואומר הולך רכיל מגלה סוד. ביאור משנה זין, גמרו את הדבר, לאחר שגמרו הדיינים את המסע ומתן ביניהם ופסקו את הדין ברוב דעות, היו מכניסים אותן את בעלי הדין, שכן תחילה היו מוצאים אותם מבית הדין, לאחר שהשמיעו טענותיהם, ולא היו נותנים לשום אדם להימצא יחד עם הדיינים בשעה שהיו נושאים ונותנים ביניהם. ולאחר שפסקו את הדין היו מכניסים את בעלי הדין כדי להודיעם את פסק הדין. הגדול שבדיינים אומר לנתבע איש פלוני אתה זכאי או איש פלוני אתה חייב, וכך נגמר הדין. ומניין לכשיצא אחד מדיינים לא יאמר הדיין לאחד מבעלי הדין אני מזכה, דעתי שאתה זכאי וחבריי מחייבים בדעתם של חבריי שאתה חייב, אבל מה אעשה שחבריי רבו עליי והכריעו בפסק הדין לחובתך? מניין שאסור לדיין לומר כך, שכן על זה נאמר, לא תלך רכיל בעמך. ואומר פסוק אחר, הולך רכיל מגלה סוד, והרי המסע ומתן של הדיינים סוד הוא, שכן אין לשום אדם להימצא בחדר בית הדין בשעה זו כפי, וזה כדי שלא ידעו בעלי הדין מי מחייב ומי מזכה, שעל ידי כך לא יהיו הדיינים סנועים על בני אדם, ואותו דיין המגלה את הסוד, הרי הוא עובר על לא תלך רכיל בעמך. משנה ח', כל זמן שמביא ראיה סותר את הדין, אמרו לו כל ראיות שיש לך הווה מכאן עד 30 יום, מצא בתוך 30 יום סותר, לאחר 30 יום אינו סותר. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא מצא בתוך 30, ומצא לאחר 30, אמרו לו, הווה עדים, ואמר, אין לי עדים, אמרו, הווה ראיה, ואמר, אין לי ראיה, ולאחר זמן הביא ראיה, ומצא עדים, הרי זה אינו כלום. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא היה יודע שיש לו עדים ומצא עדים? לא היה יודע שיש לו ראיה ומצא ראיה, אמרו לו הווה עדים, אמר אין לי עדים, הווה ראיה, ואמר אין לי ראיה, ראיה שמתחייב בדין, ואמר קרבו פלוני ופלוני והעידוני, או שהוציא ראיה מתוך הפונדתו, הרי זה אינו כלום. ביאור משנחת, כל זמן שמביא ראיה, אם לאחר גמר הדין מצא חייב עדים או הוכחה מספקת לזכותו, סותר את הדין, הרי זה מבטל את פסק הדין, וחוזרים בדינו לדון בעניינו. אמרו לו בית הדין בשעה שהודיעו לו את פסק הדין, כל ראיות שיש לך הווה מכאן עד 30 יום, כלומר שקבעו לו זמן להביא עדים או ראיות שימצא.
מצא בתוך 30 יום סותר את הדין, לאחר 30 יום הביא ראיה, לאחר 30 יום אינו סותר את הדין, שהרי הביא לאחר הזמן שקבעו לו בית הדין, ונפקעה זכותו לסתור את הדין. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא מצא בתוך 30 הוא מצא לאחר 30? האם משום שלא מצא אלא לאחר הזמן שקבעו לו בית הדין יאבד זכותו? אלא אפילו הביא עדים או ראיה לאחר הזמן שקבעו לו, אין זכותו נפקעת בכך, בסותר את הדין, וכן הלכה. אמרו לו בית הדין לפני גמר הדין אבי עדים לקיים טענותיך, ואמר בעל הדין, אין לי עדים אלא אלו שהבאתי לפניכם. או אם אמרו לו אבי ראיה, כגון שטר וכדומה, ואמר אין לי ראיה, וגמרו את הדין על פי דבריו. ולאחר זמן הביא ראיה ומצא עדים, הועיל והייתה שאלה מצד בית הדין בעניין זה, והוא השיב ברורות שאין לו שום ראיה או עדים, הרי זה מה שהביא לאחר פסק הדין ראיה או עדים אינו כלום, שיש מקום לחשוב שמא עדי שקר הם או שמא הראיה מזויפת. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מה יעשה זה שלא היה יודע שיש לו עדים, בשעה שבית דין שאלו אותו ולכן השיב שאין לו, הוא מצא אחר כך עדים לזכותו, או אם לא היה יודע שיש לו ראיה, הוא מצא ראיה, כלומר שרבן שמעון בן גמליאל חולק אף בכגון זה על תנא קמא, וסובר שסותר את הדין. ברם בזה אין הלכה כרבן שמעון בן גמליאל. אמרו לו הדיינים לבעל הדין לפני גמר הדין, הווה עדים לאשר את דבריך. אמר בעל הדין, אין לי עדים. או שאמרו לו, הווה ראיה הוכחה מספקת לטענותיך, ואמר, אין לי ראיה. אלא מה שהבאתי לפניכם, ראה שמתחייב בדין שבית הדין עומד להודיעו שהוא חייב, ואמר לשני אנשים שהיו שם, קרבו פלוני ופלוני והעידוני, והם העידו לזכותו, או שהוציא ראיה מתוך הפונדתו, מתוך חגורתו, כלומר שהוציא מכיס חגורתו דבר משמש הוכחה לטענותיו, הרי זה אינו כלום שהועיל והיו לו עדים, או שהייתה לו ראיה, והוא שיקר ואמר שאין לו, הרי ניכר הדבר שהעדים עדי שקר הם, והראיה אינה אלא ראיה מזויפת, ואף רבן שמעון בן גמליאל מודה בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.